שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על השיטות לטיפול בכתמי עור וצלקות שיכולים להישאר אחרי אקנה, אחרי פצעי הבגרות שדיברנו עליהם בסרטים אחרים. כתמים בעיקרון יכולים להיות כתמים חומים, יכולים להיות כתמים ורודים, יכולים להיות צלקות שהן יכולות להיות שקועות או אחרות. אנחנו נתייחס לכל אחד מהאפשרויות האלה. השלב הראשון, לאחר למעשה הריפוי, לאחר שאנחנו מצליחים לדכא את הפצעים שהפסיקו להופיע, בהרבה מאוד מקרים יש כתמים ורודים, שכל מה שהם אומרים שיש התרחבות של כלי דם נימיות קטנות באותו אזור, והכתמים האלה ברובם יעברו לבד אחרי מספר שבועות או חודשים, כשהאקנה היא תחת ביקורת, במצב רגוע, הם לאט לאט יפחתו ברוב המקרים. סוג השני של כתמים זה כתמים חומים, כתמים שמה שאנחנו קוראים פיגמנטציה, שבאזור הזה נוצר ריכוז של פיגמנט, של מלנין, שמשאיר את העור עם צבע שהוא לא אחיד. לדבר הזה אנחנו כן צריכים לטפל, ויש לנו כלים בסוגים שונים. יש לנו משחות מסוימות שהן גם נגד אקנה וגם נגד כתמים כאלה, וזה אפשר להגיד הדבר הקל ביותר שאפשר לעשות אותו. יש לנו משחות שרופאי עור יכולים להכין, שמרכיבות חומרים כמו הידרוקווינון, קוג'יק אסיד, עם תוספות שונות, שאפשר לתת אותם למריחה בערב לתקופה של חודשיים-שלושה, והם יעילים מאוד נגד כתמים חומים. ויש לנו דברים שעושים במרפאה, כמו פילינג שטחי, פילינג הפסקת הצהריים שאנחנו קוראים לו, חומר כימי קל מאוד שמכיל מספר חומצות שקוראים להם חומצות פירות לפעמים, חומצת חלב, שלמעשה מורידות שכבה מאוד קטנה עליונה של העור, ועל ידי זה יכולות גם להחליק וגם להפחית מהכתמים החומים שלאחר האקנה. טיפול קצת מורכב יותר, זה טיפול בעזרת לייזר או מכשיר הוא דמוי לייזר שנקרא IPL, Intense Pulse Light, וכאן יש סוגים רבים של המכשיר הזה באיכויות שונות, אבל המכשירים המוצלחים מביניהם יכולים לרכז סוג מסוים של אור, כמו פלש מאוד מאוד חזק של מצלמה. האור הזה נכנס לתוך העור, לעומק, נספג בתוך הפיגמנט, בתוך הצבע החום הזה, כדוריות של צבע חום, משקעים בעור, וכאן יש לנו למעשה שתי אפשרויות. האפשרות אחת שרופאי עור מסוימים עושים וכירורגים פלסטיים, זה ניתוחים קטנים, שבהם למעשה חותכים את אותה הצלקת, או שמרימים את החלק השקוע הזה, דבר שיכול להיות די יעיל, אבל בפירוש מחייב התעסקות, חיתוך של העור, תפירה באזורים מסוימים, ולא מתאים לכל אחד או רצוי לכל אחד. ובדרך ישנם מכשירים היום, לייזרים מסוימים, או מכשירים שמבוססים על גלי רדיו, שיכולים לחמם את הקולגן בעומק של העור, ועל ידי זה לגרום לו להתחדש, להתעבות, ובמידה מסוימת להשטיח את אותם הצלקות, אבל זאת בפירוש טכנולוגיה שהיא בתחילתה, וצפויה להשתפר בשנה, שנתיים, 3 הקרובות. שלום ולהתראות.